שלום לכולם, והגעתם לתצוגת המכוניות השישית בערוץ. רגע לפני שנתחיל בתצוגה עצמה, רק נעבור על שלושת המקומות הראשונים שהם בעצם הזוכים של התצוגה הקודמת. במקום השלישי הגיע איתמר הימה ווינדסור. במקום השני יש לנו בעצם טקו, בין אילאי שהביא אוסיריס לבין אורל שהביא אוסיריס. ובמקום הראשון בפער די גבוה משאר המקומות יש לנו פה את מנור עם האוסיריס. אז אלה בעצם היו שלושת המנצחים מהתצוגות הקודמות. ועכשיו יש לי משהו אחד להגיע לתצוגה הזאת. בתצוגה הזאת לקח לנו שעה וחצי להתארגן לתצוגה, אפילו יותר, בגלל בעיות, לא הקשיבו, היה הרבה בלגן. בתצוגה עצמה עשו רעשים, אז אני אנסה לעזור כמה שיותר בעריכה, והסיבה היחידה, אם להגיד את האמת שאני מעל את התצוגה הזאת, היא בגלל שיש לי איזשהו סוג של מחויבות כלפי מי שהשתתף ובאמת הגיע והשתתף בתצוגה, להעלות את התצוגה אחרי שהוא בא והציג את הרכב שלו. אז אני מקווה מאוד שתצליחו ליהנות מהתצוגה הזאת, וזהו. אז אנחנו מתחילים במכונית הראשונה, יש לנו בפוזנטורנו שמיכאל לוי. מיכאל, משפט, מילה, משהו. אז בואו נתחיל בביקורת. אז הרבה ישראלים קוראים לייצוב הזה ייצוב כאילו של ישראל, של דגל ישראל. הרבה אנשים מעצבים מכוניות בצורה הזאת כשהם באים לעשות עיצוב לכבוד יום העצמאות. האמת שאני ייצרתי את הזנטור הזה שהיא קצת כן בעיצוב הזה לכבוד יום העצמאות. האמת הגלגלים האלה דווקא נראים יותר טוב עליהם ממה שאני שמתי, דווקא אהבתי את השם. כן, הם נראים יותר טוב מגלגלים אחרים נראה לי. כן, עם העיצוב הזה ספציפית לפחות. אבל אני לא מת על העיצוב הזה, למרות שזה ייצור שנחשב בגדר הקהילה לישראלי, אז אני אתן לך ציון כזה, לא יודע, לא מוצלח, אבל גם לא נחשב, סוג של ממוצע כזה, לא יודע, באמצע סביר כזה. זהו, אורתור, אין לך גם משהו להגיד? לא, אין לי מה להוסיף, אמרת את כל מה שצריך. סבבה, אז אם אהבתם את המכונית של מיכאל, אתם תצביעו אחד ודי לשרוק. ואנחנו ממשיכים לזנטורנו של רון. רון, משהו, יש לך משהו להגיד על הרכב? רכב שאני מבינה שהייצוב שלו יפה. טוב, אז כן, אהבתי נורא את הייצוב שלו, באמת זה פריאי מקולור עם הפרלסנט הולך נורא יפה. כן, אם עוברים מהצד רואים את השילוב של הצבעים. גם הכתום בתור סקנדרי קולור ועל גלגלים משתלב נורא יפה. גלגלים גם משתלבים יפה עם העיצוב הזה, הצורה שלהם, ואני אהבתי. זה לא גלגלים למכוניות סופר וספורט, אבל עדיין הם משתלבים טוב עם כל העיצוב. טוב, אז אם אהבתם את הזנטורנו של רון, תצביעו 2, ואנחנו ממשיכים. בואו נעבור ל... אדר של דניאל. דניאל, יש לך משהו להגיד על האדר? אין לך משהו להגיד על האדר. אז אני כאילו, הצבע השחור, אם אני לא טועה, זה איזשהו דארק משהו, או דארק בלו או שחור, אני לא ממש בטוח. הסקנדרי קולור זה פינק. זה לא אדום? אני לא בטוח, כאילו זה אדום או פינק. זה כאילו נראה שילוב של צבעים, אבל אי אפשר לעשות שילוב. לא, זה אדום. זה בשם, זה אדום. אוקיי. לא יודע למה, אבל זה פשוט לא נראה לי כרגע כל כך טוב, אבל גלגלים הכרום הולכים יפה עם הדארק בלו שחור, מה שזה לא. זה בדיוק אותו גלגלים שהיה לזנטורנו לפני? אני לא ממש אהבתי. לדניאל תחזגו 3. כן, ואנחנו ממשיכים על המכונית של סתיו. סתיו, יש לך משהו להגיד על הרכב? שלום. לא, רגע, איזה רכב זה בכלל? סנטינל, היא נקראת סנטינל XS. מזל שיש לנו פה את גל. אוקיי, אז המכסה והגג הולכים יפה עם האפור של הרכב, אבל הגלגלים, ירוקים האלה, אני לא כל כך, אני אישית לא מבין. אני רוצה את הסגנון מכונית ריקלין. זה מכונית טובה.
אם אהבתם את המכונית של סתיו, אתם תצביעו 4. מכונית ריפטין. 4. אנחנו ממשיכים. וזה גם כאילו מכונית ממש טובה. גם ייצור שלה טוב. אנחנו ממשיכים למכונית של מאור, או סיריס, או סיירס, איך שאתם לא אוהבים לקרוא לזה. מאור, יש לך משהו להגיד על הרכב? אהבתי את הייצור הזה. נראה לי הכי מתאים לאותו הזה. וזהו, אותו שאני ממש אוהב. אז אדום ולבן זה צבעים שמשתלבים יפה, כן זה נראה טוב, אני חושב שאם היית מחליף בין הצבעים כאילו ועושה אדום בתור סקנדרי קולר זה היה יכול להיות מעניין, אני לא בטוח שזה היה נראה כל כך טוב, אבל הפרלסינד הלבן גם הוסיף לזה ואני אישית ממש אהבתי את העיצוב הזה, זה עולה נורא יפה על האוסיריס. כן, נכון, הצבעים משתלבים טוב וגם השחור למעלה גם משתלב ממש טוב. אז אם אהבתם את האוסיריס של מאור, אתם תצביעו 5. 5 למאור. ואנחנו ממשיכים אל המכונית של... של מי זאת? של חרטור? לא ידוע, לא ידוע. טוב, אז ארתור, מה משפט, מילה, משהו? מכונית טובה. היא נראית כמו מכונית ממאפיה 2, מהמכונית בית הישנת. ו... עשיתי לצבע אדום, רגיל. טוב, אז... זה סוג של... זה אדום רגיל אמרת? זה חום או זה מט? זה אדום מט עם המכסה השחור דווקא די יפה, כאילו זה נראה יחסית טוב אם גם עם הגלגלי כרום. זה היה לבן אבל לא כל כך אהבתי את הלבן, אז שיניתי זה לאדום. זה לא הצבע הכי מועדף עליי, אבל כן המכונית מעוצבת די יפה. אם אהבתם את המכונית של האוטו אתם תצביעו 6. שש, רק 6. ואנחנו ממשיכים אל האוסיריס של איתן. איתן? הנה הדוס שלנו. משהו על הרכב? לא. זה פשוט רכב בצבע כרום, נכון? נכון. עם גלגלי כרום. פשוט כרום, נכון? כן. אי אפשר לתת לך פה ציון על איזשהו... טוב, אני מניח שזה סוג של עיצוב, בכל זאת. אבל יותר מדי מקוריות אין פה, אבל אם בכל זאת אהבתם את האוסיריס של איתן, אתם תצביעו 7. ואנחנו ממשיכים אל הפיניקס של גל. 5 מנשמה, 5, רק 5. אז מה יש להגיד על הפיניקס חוץ מזה שהעיצוב שלה מושפע בטירוף מהספיד דביל מפלאט אור 2 וזה רכב מאסל בין הנדירים ביותר, אין לי מה לומר על הרכב. טוב, אז כידוע לך גל, אני די אוהב את רוב העיצובים שלך וגם פה... אפשר לו קצת עיצוב של דומינטור? כן, העיצוב הזה אני חושב היה יכול לעלות גם יפה על דומינטור. אז כן, הגלגלי מסלים אני לא טועה, עולים משתלבים פה טוב, בחרת האח שלה של גלגלים, זה נראה פשוט טוב, הכתום עם השחור, בגלל שכבר לילה קצת, אני לא ממש בטוח איזה פרלסת שמת, אם תוכל להגיד לי, אם שמת. אין פרלסת, אוקיי. זה כתום עם שחור. אז כנראה בגלל זה לא זיהיתי. אבל אם אהבתם את המכונית... כמו הצבעים של הסמל ערוץ שלך. טוב, אז אם אהבתם את המכונית של גל, אתם תצביעו 8. ואנחנו משחקים... זה לא ממש הערוץ שלי, הערוץ שלי זה צהוב שחור, לא כתום. בסדר, אבל זה... ואנחנו ממשיכים... אל דה טמבל. כן, דה טמבל, מה יש לך להגיד על האוטו שלך, טמבל? שהאוטו של הטמבל. טוב, אז... הפרמיקולור, אם תוכל להגיד לי מה, הפרמיקולור זה סוג של... לא יודע, סתם אוטו נחמד, וזהו. טוב, אז... זה הדומינטור נראה לי? כן. אז הפרמיקולור זה או דארק גרין או רייסינג גרין, אני לא ממש בטוח, אחד משני אלה. לא, זה מטאלי כזה. יש לנו פה גם סוג של בלו בתור... סקונדרי קולור, האמת שהייתי מעדיף לראות על הגלגלים צבע בעצם כחול, זה היה יכול לפי דעתי להיות הרבה יותר טוב ומישהו אחר... כי יש באוטו הזה יותר מדי ירוק. כן, טוב. אני אוהבת מכבי חיפה. אז אם אהבתם את... זה לא עוזר כל כך. אז אם אהבתם את המכונית של אור, אתם מוזמנים להצביע 9.
ואנחנו, תיזהרו, תקשיבו, תיזהרו עם ה... תקשיבו, תיזהרו עם הפלרים, כי זה יעביר לנו פה, זה כבר יעביר לנו פעם אחת תצוגה. לא, לא, זה נותן לי אחלה תאורה. לא, לא, תקשיב, זה כבר יעביר לנו תצוגה. אני קצת מפחד. והגענו למאור, עם הג'סטר אייסקר. עכשיו, האמת, יש עליי שלושה עיצובים לפי דעתי שנראים ממש טוב על הג'סטר, שהם לבן, שחור וצהוב, אז אני חייב לתת לך, אני ממש אהבתי, גם הגדרים האדומים לפי דעתי הולכים די יפה, או אדום או לבן, הייתי שם, אולי גם קצת סילבר, אבל אני אהבתי. ארתור? כן, גם אני אהבתי, כאילו אין פה יותר מדי צבעים. טוב. גם כמו המכונית שהייתה לסער, אין פה הרבה עיצוב כל כך. טוב. אבל... לא יודע, נראה טוב, גם הגלגלים צבועים באדום, אז בכלל זה מוסיף. ובשביל... למאור תצביעו 10? מאור השני, החיקוי. מה זה תגיד? מה אתה? טוב, אז אנחנו ממשיכים על ה-LG. אנחנו ממשיכים על ה-LG של... הלבן והשחור נראים די טוב, אבל הצבע השני שאני לא ממש מצליח, כתום או צהוב, מה שזה לא יהיה. לפי דעתי היית צריך לשים פה שחור, זה יכול להיראות לך יותר טוב, לפי דעתי האישית, ואז נשאר. לא, נראה לי הכתום רק מוסיף לזה. טוב, לכל, לא, חייב, לא חייבת לנו להיות דעה אחידה. כן. אז אם אתם רוצים להצביע ל-LG של בן, אתם תצביעו... 11. טוב. אז אנחנו... ונתנו לאוטו שלפני האחרון. של לאון, יש לנו פה טוריזמו. ירוקה, ליים גרין אם אני לא טועה. נראה עליה... פה של ג'לי. נראה, לא, זה לא הצבע של ג'לי, זה ליים גרין, זה טיפה שונה. עם הגלגלים השחורים, לא חשבתי אף פעם לעצב אותה, אבל עכשיו כשאני רואה את זה, זה נראה ממש טוב, אני ממש אהבתי לאון. ארתור, יש לך משהו להגיד? לא, אין לי מה להוסיף. אוטו, בסדר, יש לו צבע אחד. וזה, אין לי מה להוסיף כל כך. טוב, אז אם אהבתם את הטוריזמה של לאון, אתם תצביעו 12, ואנחנו מגיעים לרכב האחרון בתצוגה. כן, שר האונס. מהרחוב. כן, הרכב. זה מה שמגיע לו, זה מה שמגיע לו. טוב, אז עכשיו גם אנחנו מסיימים. אני עדיין. אם לתאם את זה, אני עדיין. הפקתי לידי. טוב, אז חבר'ה, כאן אנחנו מסיימים את הסרטון, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי שם עם גיימס ישראל, סליחה על כל ההפרעות, זה, היו פה, הייתה פה באמת נוכחות גדולה של סאבים, לא כולם התנהגו יפה, אז בעצם היינו צריכים שעה לחכות, כי לא היה לי כוח לריב איתם ולהגיד להם שקט, אז אל תשכחו לתת לייק בשבילהם, כי הם בסופו של דבר נרגעו, ומי המניאק שיורה עליי עכשיו? טוב. אז שוב פעם, תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. יאללה, ביי.